היום הגיע היום המיוחל. כדאי לי לעבור מגלקסי לאייפון. קניתי אייפון. נעשה אנבוקסינג. אני מתרגשת! אמא. יום האישה שמח לכל הנשים שצופות בי עכשיו בנו. תצליחו בהכל, אתן אלופות, תזכרו את זה, ואין גבול. לגמרי, מסכימה איתך. אנחנו פתחנו את יום האישה בחדר כושר, למרות שבתכלס בכל יום בשבוע הזה פתחתי בחדר כושר, אז זה לא כזה משנה. אמרתי לניקיטה, בא לי שנצא לדייט בערב, אבל הוא עובד, אז במקום זה הוא הציע שנצא לדייט בבוקר. משהו שינוי שגרה. זה לא נראה לי יצא לנו כל כך הרבה לעשות דייטים בבוקר. היינו אולי פעמיים, שלוש גג. אני אראה לכם מה הזמנו. זה סלט פנצ'נשנשטה, משהו כזה, לא זוכר את השם. סלט עם גבינות, בקיצור. זה קרי גבינות. אז אחד לך, אחד לי. או, זה חם. אתה לקחת אמריקנו, ואני לקחתי קפה קר כמובן. אנחנו יושבים באיזה בית קפה חמודי. אתה נראה ממש פינטרסט. אסתטי כזה, וואו, איזה יפה לך. ותאבונוש. תאבונוש. חזרנו הביתה, אני חייבת להגיד שהרבה יותר כיף לי דייט בוקר. זה וייב אחר. והיום הגיע היום המיוחל שחיכיתי לו. היום אני מגשימה עוד מטרה מהמטרות שלי ל-2024. אני סתם מתאפרת בשבילכם, בשביל הוולוג, אם להיות ממש כנה. קמתי היום במוד כזה של בא לי להשקיע בעצמי היום. טוב, אני מתרגם פשוט. אתה רוצה לתת לי נשיקה לאיפור? כן, אני אשל נעבבים. אה, אוקיי. כשהוא יודע שאם הוא ינשק אותי, הוא יערוס את האיפור. זהו, אתה הולך לעבודה? כן, עוד מעט. באחר. אני מתרגם כרגע. לא, אל תלך. אוקיי. מוש מוש. מאוד גלוי. לחיים. אז הרבה לפני שהמלחמה התחילה, התייעצתי אתכם בסטורי באינסטגרם שלי, מוזמנים לעקוב, אני אוהבת להתייעץ אתכם שם, שתמליצו לי על פלאפון שהוא טוב ליוצרי תוכן, או באופן כללי לבן אדם שאוהב לצלם, לערוך. כמו שאתם יודעים, אני כל החיים שלי עם אנדרואיד, כאילו גלקסי, יש לי את הפלאפון הזה ספציפית כבר כמה שנים, נראה לי זה הגלקסי S21 אולטרה, הוא נפל לי מלא פעמים. ובגלל זה גם המצלמות פשוט נדפקו בטירוף. זה מתחיל לצלם לי מטושטש, וזה לפעמים לא עובד, וגם הג'יגה, זהו, נגמר לי, אני כל שניה צריכה למחוק. מי שעוקב אחריי ממש מההתחלה שלי ביוטיוב, יודע שאני ילדת גלקסי. היה לי גלקסי הרבה לפני שהייתי, לפני כמה שנים, למי שלא יודע, הייתי שגרירה של סמסונג. נראה לי הייתי שנתיים שגרירה. וגלקסי יש לי בערך מגיל 19, משהו כזה, ואני כבר כמה שנים לא שגרירה של גלקסי. אני לא אשקר לכם, הייתי רוצה להיות שוב שגרירה של גלקסי, כי אני אוהבת את הפלאפון הזה, כמו שאתם יודעים, לא פרסומת, לא משלמים לי על זה שקל, הלוואי עליי. אז כשהתייעצתי אתכם, אז המלצתם לי על המון דגמים, בעיקר של אייפון. גם המלצתם לי על ה-S23 אולטרה של גלקסי וה-S24, שבדיוק עכשיו יצא. המלצתם לי המון על האייפון 13 פרו ועל האייפון 14 פרו. היו כמה פה ושם שאמרו כל הביקורות הרעות על ה-15 פרו, חרטה, זה אחלה של פלאפון. ככל שהשנים עברו, אני יותר חשבתי אם כדאי לי לעבור מגלקסי לאייפון. יש כזה סוג של הייפ על אייפון, וגם מלא יוצרי תוכן פשוט ממליצים לי לעבור, לא רק הקהל שלי. פשוט שמעו, אני רגילה למשהו מאוד מסוים, ואמרו לי שברגע
ברגע שאני אעבור לאייפון, אני ארגיש עולם אחר. איזה דרמה אני עושה מפלאפון. החלטתי לעבור לאייפון. אני מתארת לעצמי שיקח לי קצת זמן להתרגל למערכת של אייפון. אני יודעת שהמערכות מאוד שונות, המצלמות שונות. וקניתי אייפון ועוד כמה דברים חוץ מזה. אני אראה לכם עכשיו, נעשה אנבוקסינג. אגב, מעניין אותי לשמוע, תגיבו לי איזה דגם של פלאפון יש לכם. ויאללה, בואו לאנבוקסינג. מי שראה את הוולוג שעשיתי פעם של האייפון, נראה לי זה היה XR. אם אתם זוכרים, יש לי אותו בשביל כמה אפליקציות ש... פשוט לא היה אותן בגלקסי. תראו איזה מדבקה חמודה הדבקתי על המגן. אני בקושי השתמשתי בפלאפון הזה. בפלאפון הזה אין לי שיחות או משהו כזה. השתמשתי בזה לפעמים לצלם סרטונים, כשנגמר לי הזיכרון כאן. אולי את זה אני אשמור אצלי, ואת זה נראה לי אני אביא לאחותי סיוון, כי אני לא צריכה כמה פלאפונים שיהיו לי בבית וסתם ישבו. אז יאללה, בוא נעשה לכם אנבוקסינג. אני מתרגשת! יואו, חיכיתי לזה! אני אגיד לכם מה, אני לא מצאתי אייפון 13 פרו ו-14 פרו שהוא יבואן רשמי, זה היה לי מאוד חשוב, אמרו לי שזה קריטי. אם מצאתי, זה היה כאילו במקום, מה זה רחוק ממני. וחיפשתי כמה חודשים, אמרתי, טוב, די, אני מבטרת, ואני מקווה שאני לא אתאכזב. פעם, פעם, פעם! קניתי יבואן רשמי, קניתי את זה ב-KSP, לא פרסומת, מן הסתם, למה שאפל ירצו לעבוד איתי? הרי כולם מפרסמים אותם בחינם. ותקשיבו, בונה, אייפון זה יקר, גלקסי עולה הרבה פחות. עלה לי איזה 5,000 שקל. אז זה הדגם שקניתי, זה האייפון 15 פרו. קניתי את ה-256 ג'יגה, אני קצת מתחרטת בדיעבד שלא לקחתי יותר. אומייגאד. יואו! שלא ייפול לי, למה אמרו לי שאייפונים נשברים ממש מהר. זה נגיד היה בחסרונות שלי, למה לא לעבור לאייפון. קניתי אותו בלבן, כי פשוט אני אוהבת לבן בפלאפונים באופן כללי. כי זה צבע כזה שהוא מאוד ניטרלי, מתאים להכל. אז אופס. כאן יש לנו כל מיני הוראות. מדבקה של אפל. והסיכה הזאת שנראה לי איתה מעבירים את הכרטיס סים בין הפלאפונים. ויש לנו כאן גם קבל. זה בטח בשביל המטען. שהיופי זה שלא קניתי מטען של אייפון. כי מסתבר שהאייפון 15 זה אותו מטען כמו של הגלקסי. כאילו אותו חיבור. שזה ממש מגניב. זה האורך של הקבל. יחסית סבבה. זה החיבור. וואי, בטח אני יוצאת מה זה מתלהבת בבלוג הזה. אני מצטערת. לא, אני לא מצטערת. תיתנו לי להתלהב קצת. הרבה זמן לא התלהבתי. במיוחד בכל התקופה הזאת לא יצא לי להתלהב הרבה. מוכנים לזה? וואי, איזה מבריק זה, יואו, זה כמו מראה. ממש התלבטתי אם לקנות את הפרו או את המקס. והמקס אמרו לי שהוא בגודל הזה של מה שיש לי כבר. תראו בכמה הוא גבוה ממנו, וואו, זה הבדל משמעותי. אני לא צריכה פלאפון כזה גדול. יש כאן 3 מצלמות או 4, כולל הקטנה פה. זה פנס, אם אני לא טועה. נראה לי לוחצים על הכפתור פה. אופה, זה עובד! עברית כמובן. ישראל. פייס איי-די יש גם בגלקסי. לעקוב אחרי החץ. מגניב. אופה, הצלחתי. שלב הסיסמה. עכשיו אני צריכה להעביר את הנתונים מהפלאפון שיש לי. נעביר מאנדרואיד. ואני צריכה להוריד כאן אפליקציה בפלאפון הזה. אוקיי, הורדתי את האפליקציה. עכשיו אני צריכה את האפל איי-די שלי. האמת שיש לי בגלל המחשב שלי, שלמי שלא יודע, הוא מקבוק של אפל. איזה מוזר זה לשמוע סאונד אחר של טיקטוקים. נראה לי אני לקראת הסוף. יואו! אני בריגושים. יואו, סירי! אומייגאד, איך אני שונאת אותה. סתם, אני אוהבת אותה. במחשב שלי, אמא, שמאלה. וואי, אני... נא לומר אלה האייפון. סתמי! יואו, אמא, אני לא מאמינה שכמעט הפלתי את האייפון על הרצפה. יואו, אם הייתי שוברת אותו עכשיו, הייתי יוצאת מה זה סתומה. סתמי כבר! טוב, הכל בסדר, הפלאפון עדיין חי. נא לומר אלה האייפון.
היי סירי, מה מזג האוויר? אני לא מבינה, את לא מבינה עברית? היי סירי, מה מזג האוויר היום? היי סירי, מוכנה לשימוש. יופי, מקסים, מעולה. אני יכולה לבחור איזה תצוגה אני רוצה, בהירה, קאה, אוטומטי. סיימתי את התהליך. יש להחליק למעלה כדי להתחיל. יא! וואי, זה יפה זה. וואי, אתם זוכרים בסרטונים של פעם ביוטיוב? מה באייפון שלי? אז אלו כאילו כל האפליקציות שיש לי. יש לי כאן. סתם, לא מעניין. וואי, בוא נראה את המצלמה, זה מרגש אותי. וואי, איזה חד זה. לרמה שרואים לי את הנקבוביות. כמו בגלקסי, יש כאן כל מיני אפשרויות של צילום. יאללה, בוא נעשה את התמונה הראשונה בפלאפון. אני אעשה את התמונה הזאת איתכם. יא, יש לזה גם לייב. האשטג התחלנו. פה יש מקום להעביר את הסים. איך עושים את זה? לא לאבד את זה. עכשיו נעביר ל... מכניסה את הסים. ייי! בוא נראה אם זה עובד. היי רוש, אתה שומע אותי? כן. אני מדברת מהפלאפון החדש. איזה יופי. ייי! דיברתי עם ניקיטה. אז חברים שלי אמרו לי שאם אני קונה את האייפון, אז באותו רגע אני חייבת לקנות גם מגן. מה שכן, אני חייבת להגיד שזה מרגיש מה זה טוב. אז קניתי מגן מאלי אקספרס. אז בגלל שזה לבן, אמרתי, טוב, אני אשמור על זה ככה, כי בא לי עדיין שזה יהיה לבן. נראה לי הוא עלה לי כמה שקלים. משהו כזה. ואז ככה אפשר לראות בעצם את הצבע של הפלאפון. זה לא מתאים? הנה. אופה, ייי. הוא יתאים לי גם למתן היד כזה של אפל. קניתי כבר מגן מסך כדי שהמסך לא יישבר. זה פשוט עדיין בדרך. עוד משהו שקניתי זה אוזניות. למרות שתכלס אני יכולה להשתמש באוזניות שלי של הגלקסי, כי כמו שאתם יודעים, מעכשיו בפלאפונים, אז זה לא רק חיבור של התנה, זה גם חיבור של אוזניות. בגלל זה אנשים משתמשים באיירפודס, וגם כי זה יותר נוח להרבה מהאנשים שאין חוט. עכשיו, לי לא נוח האיירפודס. אני חייבת שיהיה חוט. אני פשוט התרגלתי לזה כל החיים שלי. אז תקראו לי בומרית, אבל קניתי אוזניות עם חוט של אפל. האוזניות שלי של הגלקסי כבר לא עובדות טוב. אתם יודעים, יש לי אותן מלא שנים, אז נדפקו. נראה פנסי שמנסי. הללויה. איך אני אוהבת לפתוח דברים חדשים. ככה זה נראה. בוא נשים שיר של זמרת שאני שרופה עליה. טייט מקריי, גבירותיי ורבותיי. אני אשים את השיר אקסז. בוא נעשה חזק. Kisses to my exes, don't give a shit. אפשר גם להקשיב ככה. סאונד שלה, וואי, אני צועקת. של האוזניות קצת צורם. וגם עוד חיסרון זה שאנשים שלידי יכולים לשמוע לאיזה מוזיקה אני מקשיבה. באוזניות נגיד של הגלקסי לא שמעו בכלל, כאילו לאיזה מוזיקה אני מקשיבה. בסדר, לא נורא. זה מה יש כרגע. מוזמנים להירשם לערוץ ולהפעיל את הפעמון אם אתם רוצים לראות עוד ולוגים שלי. אגב, עוד יתרון שאמרתי שווה לי לעבור לאייפון, זה שתמיד כשהייתי מצלמת מהגלקסי, אז הייתי צריכה, אתם יודעים, להעביר את התמונות והווידאו לכל מיני אפליקציות שונות. פה, היופי באפל זה שאפשר להעביר אפל לאפל, כאילו למקבוק. אני פשוט יכולה להעביר ישירות באיירדרופ, נראה לי קוראים לזה, שזה מעולה, כי נמאס לי כבר. אני ממש אשמח שתמליצו לי על כל מיני אפליקציות ששווה לי להוריד, או כל מיני דברים שכדאי שאני אדע על הפלאפון. וכדי שאני אדע שהגעתם עד לכאן, אז תגיבו לי בתגובות כמה אחוזים יש לכם עכשיו בפלאפון. ככה אני אדע שצפיתם ממש עד סוף הוולוג. וואי, כמה זמן לא אמרתי? אני מאחלת לכם שיהיה לכם יום נפלא. לא יודעת, לאחרונה אני שוכחת להגיד את זה. אז אל תשכחו לחייך כמה שאפשר, כן? ביי יוש!